לכם בזכות כל אותם אנשים שנמצאים כרגע בעולם שימינו ותמכו ונתנו לנו גיבוי ויצאו לקרב ואנחנו ניצחנו. אנחנו ננצח גם בהמשך. תודה רבה וחג שמח. אתם אלה שמחזיקים את המפלגה. כל אחד מכם זה הסוד של מפלגת ישראל ביתנו. זה הרבה יותר פשוט לנו להיות שרים במפלגה שיש לה את המדריה הזאת של הרוגע והיכולת לקבל את ההחלטות הכי קשות של רפורמות שלא נראו מעולם. וזה מה שעשינו בעשרה חודשים, וזה מה שעוד נעשה בשנים שיבואו. יש לנו פה תוכנית ארוכה ומגוונת, ואנחנו צריכים כמובן גם לבחור את מוסדות המפלגה. אני נרגש להיות בוועידה החמישית של המפלגה, לראות את כולכם שבאים מהדרום הרחוק ומהצפון הרחוק ומהמרכז הקרוב לכאן, לבירתנו הנצחית ירושלים, ליום חג של מפלגת ישראל ביתנו, ועידה חמישית. אבל היום זה הזמן לעצור לרגע, ליהנות ממה שאנחנו השגנו ביחד ולהגיד לכם תודה. תודה על התמיכה הבלתי מתפשרת, העזרה ללא תנאי ותחושת השליחות שאתם נותנים לנו. מהיום הראשון שקמה המפלגה, אני נמצא בבית שלנו. בית של ישראל ביתנו, אנחנו כולנו נמשיך להיות בבית הזה, נוביל את הבית הזה ביחד.